אז אני לא יודעת מה לעשות, אמא. אמא, תשמעי, אני נורא מרגישה לא טוב. אני אומרת לך, בזמן האחרון, אני תשושה ואני עייפה ואני... אולי... נכון, יכול להיות שזה בגלל היובש והחום, אבל... לא, הרופא איננו. הוא אף פעם איננו, את יודעת את זה? אף! מישהו קרא לי? אני אדבר איתך קצת יותר מאוחר. גריפה, אף אחד לא קרא לך ואף אחד לא יקרא לך ותרגע כבר. ואת רגועה? מה זאת אומרת? אני רואה אבית קטנטנה ליד השפתיים שלך. מה אתה מדבר שטויות? עיגולים שחורים מתחת לעיניים שלך. אוי, באמת. אחות חווה. מה? חברון גדול פשט בלחייך. אתה מדבר רצינות? שבי בבקשה. פשה? פשה, הצביע את עינייך. למה? ככה אני יכול להתרכז. נשמי עמוק. למה? זה מרחיב לי את הריאות. לא לזוז. להירגע. אין. דה. טועה. אחת חווה. את בריאה עכשיו. מה אתה אומר? מה שאת שומעת. תגיד לי גריפה, אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש, אינפנטיל שכמוך, ככה אתה מתחיל עם בחורות? מי מתחיל? מה מתחיל? על מה את מדברת? האחות חווה, יש לך כבוד לדבר אחד המרפאים הגדולים ביותר בעולם. כן? גריפ הוידי החשמל. בבקשה. הנה כרטיס ביקור שלי. איפה? בבקשה. וואו, זה נראה רציני מאוד. אם אתם רוצים לי... אתם זקוקים לי? פתחתי מרפאה חדשה. איפה? אני אגיד לך בדיוק, כתוב הכל. מרפאה למה? חולים מכל העולם יבואו אליי! מכל העולם! אני ארפא כל מחלה, מלומבגו ועד מיגרנה, משפעת ועד פלטפוס. והכל בנגיעת יד אחת. הכל בנגיעת יד אחת. אתה תרפא אנשים בנגיעת יד אחת. אחותך, ואת יכולה לזלזל עד מחר. אבל יש בי כוחות גנוזים שאת לא מתארת לעצמך. כן, כן, כן. אחותך, אמרי לי, מה את חושבת שמשותף לי ולתחנת רידינג? אולי הגובה. באמת, החשמל. שנינו מייצרים חשמל בכמות אדירה. קומי, קומי, בבקשה. תשמעי סיפור, הבוקר. כן. קמתי, התלבשתי, ניגשתי לדלת, נגעתי במנעול, ו... ניצוץ חשמלי קפץ מהאצבע שלי למנעול, ולהפך. מה אתה אומר? זה קרה גם לי הבוקר. אני ממש הייתי בשוק! זה קרה גם לך הבוקר? כן, יש לך שטיח חדש? כן, יש לי שטיח חדש, יש לי גם וזה חדשה, מה זה קשור? זה קשור, אתה חושב שאתה היחיד שצובר חשמל סטטי? צובר מה? חשמל סטטי, שב רגע, אני אסביר לך. התופעה הזאת שאתה מתאר אותה, תופעה רגילה מאוד, זה קורה לכל אחד. פשוט לכל אחד, כשהגוף שלנו מתחכך עם גופים אחרים, כמו שטיח או אפילו צמר, הוא נטען בחשמל סטטי. וכשהאוויר יבש, הגוף שלנו נטען בכמויות גדולות שמאפשרות להתפרקות. של הגוף? לא, של החשמל. של החשמל. כן. ואז וכך שאנחנו, רק אם אנחנו נוגעים באיזה ידית של דלת, או אפילו צינור מתכת, אז המטען מתפרק בצורה של ניצוץ חשמלי, ואז אנחנו מרגישים כאילו קיבלנו מכת חשמל. זה הכל. זאת אומרת שאין לי סגולות רפואיות נדירות. כנראה שלא, ואני מאוד מצטערת. לא, לא, אל תצטערי כל כך, אחות. תראי, בכל רע יש גם טוב. מה טוב? הרי יכולתי לפתוח מרפאה. נכון. להוציא הון עתק. נכון. נכון. וקניתי חליפה חדשה, זה בסדר, זה בסדר. חולים היו באים אליי מכל העולם, ואני הייתי מאכזב אותם בצורה היו. איזה יופי של שטיח, האחות. תודה. נהדר. חן בעיניך? יוצא מן הכלל. זה אני בחרתי, אני אוהבת סגול. יש לך טעם נהדר. בבקשה, תגיע, אני יודעת מה זה משרד הרישוי, אבל הזמן קצר והחולים מרובים. אז תגיע בבקשה. אחות חווה. שאול גריפה, מה קרה? אני עצוב. עצוב? שב, שב, שב. אתה לא מרגיש טוב? אתה רוצה אולי כוס מים? לא, תודה. תה. עם שניים סוכר ולימון. אהה. אולי עוגה? איזו יש? איזו יש? תתבייש, אין. חשבתי שכבר קרה לך משהו. תתבייש לעורר את רחמיי המקצועיים רק בגלל עוגה וקפה ותה? אחות חווה, אני מבקש ממך, אל תדברי איתי בצורה כזאת. אני כל רגע עלול לפרוץ בבכי. זה איום? לא, זאת אמת. יושב לפנייך אחד האנשים הרגישים ביותר בעולם. איפה? אני לא רואה אותו. אחות חווה, גם אני פעם חשבתי שאני לא רגיש, ואז גיליתי שיש לי נפש עדינה של משורר. מה נפל עליך? כתבי ביאליק? הבוקר. אני קמתי,
ניגשתי לכיור, הברז דולף, כבר מזמן רציתי לקרוא לשרב. הסתכלתי במראה. מה אני רואה? שד. למה שד? למה לא? לחלוחית מציפה את עיניי. אהה, לחלוחית. כן, אני מבינה. חשבתי לעצמי להתעצב ככה בגלל ברז דולף, ואז נזכרתי בדודתי יוספה שהיו לה אבבועות רוח. הסתכלתי במראה, והן היו שם. מי, האבבועות של יוספה? לא, דמעות, או כמעט דמעות. מה שבטוח שהעיניים שלי לא היו יבשות. מדהים, לא? לא, למה? למה? כי בגלל כל דבר, קל שבקלים, קטנצ'יק, מה זה קטנצ'יק? קטנטנצ'יק, כלום. אני מתרגש עד הדמעות. ממש, ממש נוגע ללב. ואז החלטתי לחקור את העניין לעומקו. קניתי עיתון. כן. פתחתי, הסתכלתי בתחזית מזג האוויר, ו... לחלוחית. ועוד איך? ישר התלבשתי, הגעתי אליה. אחותך, ואני מבקש ממך, תני לי איזושהי תרופה, משהו שיוריד את סף הרגישות שלי. לא, מר גריפה, אני לא חושבת שתרופה הזו היא התרופה. לא ייתכן שבן אדם יבכה רק בגלל שמעונן חלקית. זה העניין, שהוא לא... שהוא לא מר. הוא לא הלחלוחית הזאת, לא נגרמת בגלל ברז דולף, או הבעבועות של הדודה שלך יוספה, או אפילו לא בגלל בעיה נפשית. הפכת לי לפסיכולוגית, אחותך. סליחה. שאול גריפה! מה? שב בבקשה. הבט. ותקשיב טוב. יש ארבעה סוגי דמעות. ארבעה? יש דמעות שאנחנו מכירים כשהן נגרמות לנו בגלל איזה צער או איזה עצב, וזה הבכי, זה אופייני וייחודי רק לבני אדם. יש דמעות שנגרמות בגלל שאתה לוקח איזה תרופה מסוימת. אני כבר יומיים לא לקחתי שום תרופה. יש דמעות שנגרמות בגלל גירוי חיצוני, כמו גרגר אבק, או אולי אשן בעיניים. דמעות מנגל. כן, דמעות מנגל. והסוג הרביעי זה הדמעת הבסיסית. אלה הן הדמעות שנמצאות באופן קבוע בתוך העין שלנו, והן אחראיות לשטיפת העין וניקיונה. ברור? את רוצה להגיד לי שכל הזמן יש לי דמעות בעין? בוודאי. ואני לא רגיש באופן... יוצא דופן? לא, אולי אתה בכל זאת בן אדם רגיש, אבל ברצינות, לבכות בגלל תחזית מזג האוויר או חדשות הבורסה, באמת. את בטוחה שלא? מתי שאני בטוחה? הנה, הבט. הבט. הנה, חדשות הבורסה. בבקשה. כן. בוא נעשה בדיקה. בבקשה. PVD ירד למינוס 39. כלום. אתה לא בוכה? אתה רואה שאתה לא בוכה. NBC ירד ל-9.6. שום דבר, כן? תנסה לבדוק אולי? כלום. שום דבר. NBD, NBD לעומת זאת ירד ב-54.3. 54.3? 54. אתה בוכה. אתה בוכה. למה? לאן אתה רץ? לבנק! אני הפסדתי את כל הכסף! אפשר? מר גריפה, 20 פעם אמרתי לך, הרופא עסוק. מתי הוא יתפנה? כשיתפנה! אני חייב לראות את הרופא. אתה לא חייב, אתה נראה בריא לגמרי. אתה נראה בריא יותר מתמיד. האחות חווה. כן? אמרו לך שיש לך כושר הבחנה יוצא מהכלל? לא. כן, כן, הדיאגנוזות המהירות שלכם נדירות ביותר. מה אתה מדבר? ישר הבחנת בכוחי העצום. משהו לא בסדר איתך? להפך, בסדר גמור, אני מרגיש נפלא, ולכן נרשמתי לפני שעה לתחרות הגדולה של הרמת המשקלות שתיארך בעוד חודש באיסלנד. אתה? משקלות? באיסלנד? כן, אני משקלות באיסלנד. טוב, כמובן שספורט זה דבר בריא מאוד, אבל למה איסלנד? למה משקלות? למה אתה? כי אני אחד האנשים החזקים ביותר בעולם. אהה, אני מבינה. הבט, יש רופא מצוין לדברים האלה. אני אתקשר אליו. שימי! ראית? ראיתי, כן. מה ראיתי? מה עשיתי? מה ראית? מה עשית? אני לא יודעת מה עשית. התכופפתי והתרוממתי. מה אתה אומר? עכשיו את מאמינה. איך עשית את זה? מה אתה אומר? אני בכל זאת, יש רופא מצוין. שימי! חמישה טון.
עשרה טון. קבלו אותי. אהה, חבט, אני, איך אתה, מה אתה? קראתי באנציקלופדיה, שאני מחזיק על כתפיי עמוד אוויר ששוקל עשרה טון. ועם כל המשקל הזה, אני הולך, אני רץ, אני ישן, אני קם, אני הולך, אני שותה קפה, אני מגרד באוזן. אך, אתה מדבר שטויות. אני מדבר שטויות? כן. אבל מספר שלי 13. עוד לא, הרופא עסוק. סליחה. רגע, בואי. עד שלא תראי במו עינייך, את לא תאמיני. גריפה, עזוב אותו, עזוב את המסכן. אני מעיף אותו עכשיו. עזוב אותו! עזוב אותו! אתה לי... שים אותו על הכיסא. מאיה, בבקשה. אני מצטערת, אני מצטערת. הרופא יתפנה מיד. כתוב באנציקלופדיה. עשרה טון אני מחזיק על הכתפיים. מבינה עכשיו מה כל הבעיה. אתה חשבת... אבט, רק המשקל מתפזר על כל הגוף שלנו. הוא לא נשאר רק על הכתפיים, על כל סנטימטר בגוף שלנו. כך שהשפעתו בכלל לא מורגשת. אתה מבין? אנחנו לא מרגישים בו כלל בלחץ הזה. אתה מבין? אני הבנתי, אז אני לא חזק כמו שחשבתי. לא, אבל אתה בריא. לא, אני לא בריא. אני חייב לראות רופא. לא, לא, מר גריפה, גריפה! דוקטור! מר גריפה! מתי אמרת מתקיימת תחרות המשקולות באיסלנד? בקיבוץ, בכפר, בקרת, זהו